ברוכים הבאים לגליל, אי שם מעל נחל צבעים, אחד המקומות היפים ביותר בארץ. ומה יש לנו הפעם? מעבר לרעשים של מטוסי קרב, את סמארטה חדשה. תשכחו את כל מה שידעתם על סמארטה ישנה שהייתה מכונית עירונית קטנה ואחר כך גם התפתחה למשפחה של דגמים עירוניים. זו לא מכונית עירונית וגם זו לא בדיוק מכונית גרמנית. מה זה כן? רכב כביש שטח והוא חשמלי. וכמו תמיד, אני תומר הדר, אנחנו כלכליסט, ואנחנו עומדים לצאת לדרך, הפעם אי שם לאזור הכינרת ומסביב לה ולבדיקות מקיפות בכל האזור, כדי לבדוק בעצם מה שווה סמארטה חדשה. קדימה, יוצאים לדרך. הגענו למרכז ביג פוריה שנמצא פחות או יותר 120-130 קילומטרים מהמרכז. חשוב לציין, יצאנו עם 97% טעינה של הסוללה. וזה בעצם אומר שהרכב מבטיח לנו פחות או יותר לנסוע 200 קילומטרים על 50%, בפועל הוא נסע באזור ה-130 קילומטרים. עכשיו אנחנו נבצע את הטעינה. אגב, תודה לכל האנשים שחונים בחניות של הרכב החשמלי, למרות שיש להם רכבי פלאג-אין הייבריד ובכלל לא טורחים לחבר אותם. טוב, השעה כרגע 11:32 ואנחנו עומדים על 85% סוללה. החלק הקדמי של תא הנוסעים של הסמארט הוא אחד המדליקים שראינו, וזו לא הגזמה, באמת הצליחו להקנות לו כאן הרבה אופי. התחושה היא תחושה מגניבה בלי לנסות להיות יותר מדי מתחכם. יש לנו את הגשר הצף הזה עם הדיפונים, פתחי העברור ממוקמים מצוין, תנוחת הישיבה טובה באמת. מבחינת הנדסת אנוש רואים שאנשי מרצדס נתנו כאן עבודה. לא ברור מי היה אחראי לזה, אבל זה תא נוסעים שכיף להיות בו. מערכת השמע, אגב, מצוינת. מערכות הבטיחות עובדות מעולה. הקישוריות, נקודה קצת כואבת במכוניות שיש להן הקשר סיני, עובדת כאן נפלא. תלונות, רק אחת, ורוב הקונים בכלל לא יבחינו. הפלסטיק בחלק התחתון של תא הנוסעים הוא זול. בדיוק כשחשבנו שהסמארט שלנו היא גרמנית, אימצנו את השואל של סמארט. השואל של סמארט עכשיו ישן, ואם אנחנו רוצים להעיר אותו, אנחנו נלחץ. תראו, השואל של סמארט קפץ. ואז אנחנו נלחץ עוד פעם, והשואל של סמארט... How may I help you? יתהפך, ואז ישאל איך הוא יכול לעזור לנו, כי כולם יודעים ששואל היא חיה שמאוד עוזרת לאנשים. This function. Please try again later. זה שואל דיספונקציונלי. אוקיי, אבל מעבר לשואל המגוחך, לסמארט, יש ממשק שעובד היטב, ממש היטב. יש לה קישוריות מלאה, יש לה שליטה די ברורה בבקרת האקלים. אגב, אין לה יכולת לשלוט ברגנרציה החשמלית, כלומר בתאינה בזמן תאותה, שלא באמצעות המסך הזה, וזה קצת עולה על העצבים. הספסל האחורי של הסמארט החדשה הוא ספסל אחורי שניכר שאולי יוצר בסין, אבל תוכנן במרצדס. זה מתחיל באיכות של מערכת השמע, איכות חומרי הגימור מרשימה, אבל יש פה גם דברים שמוכיחים לנו שאנשי מרצדס קיבלו כנראה תמרור עצור שהם רצו להיות יותר מדי רציניים. זה אומר למשל שיש לנו פה תאורה מדליקה, זה אומר שיש לנו פה כל מיני גימיקים קטנים שמי שלא מכיר את המותג אולי יפספס אותם, כמו למשל ציורים קטנים של המכונית כאן בחלון האחורי, שזה ממש מדליק למי שמחפש אותם. מה אנחנו פחות אוהבים בסמארט החדשה מאחור? את המרווח הפנימי. אנחנו עכשיו לקחנו את הספסל הזה אחורה בשביל להקטין את תא המטען כדי שיהיה כאן מקום. אבל מה קורה אם אני עכשיו אכניס את האופניים שלי מאחור? אני צריך לקחת את המושב הזה קדימה, ואז זה אומר שהרבה מקום ממש ממש אין לי. תא המטען הוא כבר עניין אחר. לא ברור אם בסמארט החדשה, אולי רצו לעשות מחווה לסמארט הישנה שהייתה מכונית פצפונה, ואמרו נשים לה תא המטען ממש פצפון כדי שאולי זכרו ב... סמארט של פעם. הנה ערכת הקפה הנצחית שלנו, שכבר תופסת כמעט שליש מתא המטען. יש לנו כאן למטה
עוד תא נוסף, אבל בתא הזה יש את קבל הטעינה, יש ערכת עזרה ראשונה וכל מיני דברים כאלה, כך שזה לא ממש מרחב שימושי. תרחיש לא דמיוני לחלוטין, האופניים האלה, שכבר נכנסו בצורתם המקופלת לתאי מטען של קיה פיקנטו, יונדאי i10, ניסן מייקרה, נכנסים כעת לתא המטען של הסמארט ותופסים כמעט את כולו. זו בפירוש בעיה. נקודה שמאוד מקשה עלינו בסמארט. מצד אחד מדובר במכונית שהתנהגות הכביש שלה ממש שובבה. יש לה מנוע מאוד חזק, מעל 270 כוחות סוס, וזה הופך אותה למכונית עצבנית על גבול הכיף, ממש כיף. אבל יש לזה גם תופעות לוואי. המתלה האחורי של הסמארט שצריך לתמוך במשקל של הסוללה, פשוט נוקשה, וזה הגיוני שהוא יהיה נוקשה, בגלל שאחרת הוא לא יוכל לתמוך בכל המשקל הזה. אבל זה אומר שהסמארט מתרסקת על בורות, מתרסקת על שיבושים. החלק האחורי שלה ממש רוקד על הכביש כשהכביש אינו מושלם. וזה לא נעים, זה פשוט לא נעים. אנחנו מסיימים יום כאוטי בתצפית מדהימה לכינרת בשקיעה. היינו בגליל, עלינו לגולן, שם היה קצת לא נעים, חזרנו לכאן, יום מטורף. השאלה שבעצם נשאלת בפנינו היא האם מבחינה שיווקית סמארט החדשה מצדיקה את המחיר. במקרה של הסמארט, תא הנוסעים, האפליקציות, טווח הנסיעה וכוח המנוע הם גרמניים למהדרין. מכונית שנהננו ממנה. מצד שני, למשל, איכות הנסיעה ותא המטען הקטן רחוקים מהסטנדרט הגרמני. סמארט בגרסה הזו שאנחנו קיבלנו למבחן עולה 190 אלף שקלים. קשה לנו להצדיק את המחיר הזה כשיש מתחרות סיניות באותו גודל, שנכון שאינן סופר מאובזרות, אבל נוסעות פחות או יותר אותו דבר. אבל יש פה עוד נקודה חשובה. בסמארט החליטו לשבור את השוק. לדגם הזה יש גם גרסת בסיס שעולה 175 אלף שקלים. הימור שלנו זה נועד כדי להציט מלחמה בשוק הרכב החשמלי בישראל, לאור העובדה שיש לנו את הזיקר ואת הוולבו. אם כבר לבחור ברכב כביש שטח קטן, שיצדיק את פער המחיר ביחס לסינים, אנחנו היינו מוותרים על כמה אביזרים והולכים על גרסת הבסיס, שנכון לרגע זה עולה 175 אלף שקלים. נסיעה טובה ובטוחה מכלכליסט. רגע, ייצרו הכל. לפני פחות או יותר שעה אמרנו לכם נסיעה טובה ובטוחה מכלכליסט, סיכמנו את המכונית וכו', ואז הגענו לכאן, לעמדת טעינה אולטרה מהירה, שימו לב, בהספק של עד 175 קילוואט. כאן אין עוד מכונית, כלומר החשמל לא מתחלק בין שתי מכוניות. לפי סמארט, המכונית הזו אמורה לקבל פחות או יותר 150 קילוואט, כלומר להתחבר לעמדה כזו בהספק כזה גבוה, העמדה תוכנת אותה בחשמל, ותוך 10 דקות אפשר לנסוע עם עוד מאות קילומטרים לטווח. אממה, תסתכלו, העמדה מטעינה כרגע בהספק של 39 קילוואט. מדוע? בגלל שהמכונית מבסטת את החשמל שנכנס אליה. המקסימום שאנחנו הצלחנו לקבל בעמדה הזאת היה באזור 60 קילוואט. מה זה אומר? כל ההצהרות של יצרני הרכב שאומרים לכם, עם רכב חשמלי בעמדה אולטרה מהירה אתם תצטרכו לבלות גג 10 דקות, זה לא תמיד נכון. איזה מזל לילה באמצע שום מקום, אבל לפחות לא יורד פה גשם. נסיעה טובה ובטוחה מכלכליסט.